שלום לכם וערב טוב, אנחנו עם מבט אחר, עם סיכום השבוע, אבל לא סתם סיכום, כי הרי מה קרה השבוע, אני מניח, רובכם יודעים, אבל אנחנו כאן כדי להעיר לכם את האירועים באור היהדות, ובהסתכלות הנכונה, ובשביל זה יש לנו את הרב ראובן זכאים העיקר, שלום הרב. שלום וערב טוב דקל, תחדש על המשקפיים. תודה רבה, תודה רבה, זה בשביל שיהיה לנו מבט אחר, הרב. אמת. <laughs> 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 טוב, אז היו כמה דברים מאוד מעניינים השבוע, פתיח, ובואו נתחיל. השבוע דובר רבות במדינת ישראל, האם תהיה מדינת הלכה או שלא תהיה מדינת הלכה, וזאת בעקבות דרישות להטעות התורה במשא ומתן הקואליציוני, הכוללות בין היתר איסור ייצור חשמל בשבת והרחבת החופים הנפרדים. הדרישות שפורסמו בתחילת השבוע עוררו סערה כאמור בציבור הישראלי, שעלה בו החשש שמא תקום פה מדינת הלכה. יממה לאחר מכן, ממהר ראש הממשלה בנימין נתניהו להרגיע ולומר, לא תהיה כאן מדינת הלכה, אל תדאגו. אני רוצה לשאול אותך, הרב, ממה הם כל כך דואגים? האמת שאני לא מצליח להבין. אני חושב שאם כל אחד היה מתמקד רק בלנסות לראות מה זו מדינת הלכה, מה זה אומר, רגע, והאם היינו שם פעם? התשובה היא כן. בואו נחשב על תקופת משה, ויהושע, והזקנים, והנביאים, של הכנסת הגדולה, ואחר כך תקופת השופטים, ויש לנו את התקופה של התנאים, האמוראים, בכל התקופות שהיה שלטון רוחני, הלכתי בעם ישראל, שלא לדבר על תקופת הסנהדרין. העולם היה יפה יותר וטוב יותר. כלומר, הבחירה לא ניטלה מהאדם בשום צורה שהיא. אבל כשאנשים ידעו שיש תורה ויש בורא עולם, ויש מי שצריך לתת בפניו דין וחשבון, והיה לאנשים יראת כבוד ויראת רוממות בפני המנהיגים של עם ישראל, שהיו מנהיגים טהורים, בלי אינטרסים, היו מנהיגי אמת שליוו את עם ישראל והוליכו אותם ממש, הנחו אותם על כפיים. איך התורה, איך הנביא מתאר את המצב בזמן שלמה המלך? ישבו תחת גפנו, תחת תאנתו. גם תקופתו של דוד, שהייתה תקופה עמוסת מלחמות, אבל אנשים ידעו שיש מנהיג לעסק, יש מלך שלוקח אחריות, יש מלך שמבין מהם מה דיני נפשות, מלך שדואג גם לפן הכלכלי של המדינה, כמו שהגמרא אומרת במסכת ברכות, זה היה הרבה יותר טוב. אני חושב שעיקר הפחד נובע דקל פשוט מבורות, אנשים לא יודעים מה זה אומר, מציינים לעצמם איזה מין תמונה מפחידה ומרתיעה, וזה ממש ממש לא ככה. אתה יודע, הנביא הרי צועק על הדבר הזה בדיוק בשם השם. מה מצאו אבותיכם בי עוול? מה כל כך קשה? מה כל כך לא טוב ללכת להוראה של התורה? הרי ניסינו הכל. ניסינו כל מיני מערכות ואינסטנציות, למשל מערכת המשפט הישראלית, זה לא סוג של הלכה. גם הם משתמשים הרי במונח הלכה. תמיד יש מורה מלכות, תמיד יש מי שאחראי. אז במקום לקחת עלינו מורה של בשר ודם, שפוסק על פי חוקי הגויים או סברות הקרס, למה לא לקחת את חוקי התורה הקדושה, שהיא נותנת חוקים מאוזנים, טובים, בריאים, מועילים, ועל כך תפארתנו, באנו למדינה יהודית. הרי איך כתוב, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי, אומר הקדוש ברוך הוא. ואומרים חז"ל, אם אתם שלי, כלומר הולכים לאוראה של התורה, אני שומר ומגן עליכם מכל צרה וצוקה, ואם חלילה לא, אז יש אנשים אחרים ויש אויבים ואומות העולם שמצערים אותנו. אז למה לא לחזור למקורות? אני אומר עוד הפעם לכל עם ישראל באשר הוא, המקום הטוב ביותר זה המקום שבורא העולם מועיד לנו, בהיותנו ממלכת כהנים וגוי קדוש, שנלך לאורה של התורה. ברשותך, ניגע קצת בשתי נקודות שעליהן יצא כל ה... מה מדברים פה? על חשמל בשבת? אנשים כבר מדברים? שמצטרפון השבת בחושך? על מי דיבר על זה? אתה מבין, אנשים מרוב הרצון שלהם להפחיד, לא רוצים לקרוא את הסעיפים הקטנים. מדובר על דבר שכבר שנים נדון בממשלה, מדובר על ערים חרדיות שלא רוצות להשתמש בחשמל שמיוצר לצערנו ולדאבוננו תוך כדי חילול שבת. הם רוצים מערכת גנור... גנרטורים מסודרת. וזה מאפשר להם לקיים את שבת כהלכתה בהידור הראוי והנצרך. היום גם אין כל כך בעיה, מי שקצת מכיר את הסוגיה של חברת החשמל, לא ממש יש צורך שיהודים יכללו שבת בפועל, למעט אולי מקרה קיצון או חשש פיקוח נפש, בגדול בגדול אפשר לעשות את הכל. אני רוצה לומר לך, דקל. כן, הרב, יש... שנייה לפני זה, אני רוצה שנייה אה, להיכנס שוב פעם, ממה הם דואגים, ממה הם פוחדים. יכול להיות שזה בעצם, מדינת הלכה הולכת אה, כנגד הדמוקרטיה, הרי דמוקרטיה זה לא משהו שהוא בהלכה. קודם כל, לא ברור שלא, כשממנים פרנסים צריך להימלך עם הציבור, השאלה מה סמכותה של דמוקרטיה, יש נושאים הלכתיים, צודק אתה, יש נושאים שאינם הלכתיים, כמו ניהול העיר, ניהול המדינה וכולי, יש לכל דבר מקום, בדיוק זה מה שרציתי לומר לך בסוף התשובה הקודמת, הרב אליעזר יהודה ולדינברג, היה אחד מגדולי הדור, חיבר רשות ציץ אליעזר, היה חבר בית הדין הגדול, חברו של מרן הרב עובדיה ואפילו החברותא שלו, חברותא של מרן הרב עובדיה, אתם צריכים להב הוא הוציא ספר שלם שבונה, ממש קודקס, נותן פרוגרמה איך בונים מדינה יהודית על פי ההלכה. האמן לי שהשורה התחתונה, שאפשר לחיות חיים רגילים, חיים טובים ונורמטיביים, וכשזה מנוהל על פי התורה הקדושה, יש מקום לכל אדם, לכל פרט, גם לדמוקרטיה יש מה לומר, ואני חושב שהכי הכי פשוט צריך לזכור. שלכל אדם יש את הבחירה שלו, בורא עולם אומנם מצווה אותנו באהבתו, או בחרת בחיים. לשם אנחנו חותרים, והכל צריך לעשות, כמו שאנחנו רואים, כל הזמן. באהבה, בחיבה, בלי כפייה, כי דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. אז הרב, שים לב בהמשך לדבר הזה, לעוד נושא שקרה השבוע. במערכת החינוך בישראל, הרב, אתה יודע, אנחנו... היא לא משהו בלשון המעטה, וזה דבר שכבר היא ידוע, אבל השבוע נרשם שיא שפל חדש. כשתלמיד בן 16 מבית ספר ברחובות נדקר בראשו ומצבו מוסיף להיות קשה גם ברגעים אלו. הוא מאושפז ביחידה לטיפול נמרץ כשהוא מורדם ומונשם בבית החולים שניידר, אז כולנו תפילה לרפואתו. בבית החולים הדגישו כי מצבו יציב, אבל בבית הספר עדיין מתקשים להתאושש מהאירוע הקשה, ותחושות ההלם והכאב והפחד רופפות את התלמידים והצוותים וגם לא היו לימודים. הרב, שים לב למשהו מעניין. אמו של אחד החשודים בדקירת הנהר אמרה בעודה ממתינה לדיון בבית המשפט. כי הילד ילד טוב, הבעיה היא בחינוך הגרוע בישראל, זה דור אבוד, הילד שלי מסתובב עם אנשים שעושים שטויות, הוא בחברה בעייתית, ואז היא מוסיפה, ביבי ובן גביר צודקים, צריך יותר לימודי הלכה, יותר חינוך לילדות, החילוניות זה שטויות, אני למדתי בארצות הברית, ושם זה לא היה קורה, ככה היא אומרת, וזה הרב בהמשך לדברינו הקודמים, אנחנו מקבלים פה איתות משמיים. מה יש להוסיף על זעקתה של אם יהודיה שרואה את מעשי די טובים בים? והכי כואב, הכי כואב דקל, שהפתרון נמצא ממש מתחת לאפנו, זו בדיוק הנקודה. הילד הוא באמת ילד טוב, תקשיב, אין יהודי שהוא לא טוב, שהוא לא קדוש. מה גורם לו חלילה להגיע למצבים כאלו נוראיים? מה גורם לו? חוסר הידע, חוסר ההיכרות שלו עם ערכיו, עם שורשיו ועם מסורת אבותיו. אני אגיד לך משהו מאוד מעניין ששמעתי פעם, בשם הרב אברהם רפול זצל, שהיה מחכמי פרועת יוסף, הוא אמר, יש... בתורה פעמיים אנחנו פוגשים את המושג קרובים בפרשת בראשית, כאשר ברור העולם רצה לסגור בפני האדם את הפתח לגן עדן, אז הוא שם שם קרובים, ואלו נקראים מלאכי חבלה. הקרובים ששם הם מלאכי חבלה. לעומת זאת, הקרובים שהיו בבית המקדש, בקודש הקודשים, על ארון ברית השם, היו להם דמות של תינוק ותינוקת, כמו דברי הגמרא, מסכת יומא. אז כלומר, נשאלת פה השאלה, מה הם קרובים בעצם? מה, חבלה או תינוק ותינוקת? התשובה, הוא אמר, והיא כל כך אקטואלית לענייננו, תלוי היכן אתה שם אותם. אם אתה שם אותם על ארון ברית ה' בקודש הקודשים, מחנך אותם חינוך תורני, ערכי וטהור, אתה תראה תינוק ותינוקת שפניהם כפני מלאכים. ואנחנו רואים את זה, ברוך השם, בחינוך התורני שמגדל ופשוט מייצר לנו פירות נעים ונפלאים. לעומת זאת, אם אתה מרחיק את התינוק מגן עדן, ואם אתה שם אותו במקום שלא קשור לתורה, ולא קשור לערכים של היהדות, אז השם ישמור, הוא יכול להפוך, כן, כן, למלאך חבלה. במסכת פסחים דף קי"ב, יש שם סיפור מזעזע, אני אספר ממש את הקיצור שלו, שרבי עקיבא בן יוסף, רבי עקיבא הגדול, היה בבית האסורים, היה נידון למוות. בעוון <אז> לימוד תורה, לרבים, הגיע אליו רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, אמר לו, רבי, למדני תורה. בוא, אני רוצה לנצל את הזמן ללמוד איתך. אמר לו, אני לא יכול, פחד. אמר לו, רבי, אם אתה לא מלמד אותי תורה, אני אומר אותך ליוחאי לי אבא, והוא מוסר אותך למלכות. כלומר, רבי שמעון בר יוחאי מאיים על רבי עקיבא, שאם הוא לא ילמד את התורה, הוא הולך ומגיש את עצומותיו בפני המלכות, ואז זה יגרום לו חלילה וחס אה, להיהרג, או דברים כאלו נוראים. ונשאלת השאלה, רבי שמעון בר יוחאי, אתה רוצה ללמוד תורה? אתה מאיים על הרב שלך שחס וחלילה, אם לא, אתה תסכן את חייו, אתה תסבך אותו עם השלטונות? מה הולך פה? אחת התשובות המדהימות שראיתי, ואני רוצה לשתף את זה איתכם, הצופים, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני רוצה להגיד לך, רבי עקיבא, פה מדובר בפיקוח נפש. אתה חייב ללמד אותי. אתה חושש מהמלכות, אני מבין, אבל אם אני לא אלמד תורה, אני מסוגל להגיע לשפל כזה, למסור אותך, את גדול הדור, להריגה. כי כשאין תורה, זה לא משנה מי האדם. גם אם שורשיו שורשים יהודיים עמוקים, אבל תרחיק אותו ממקור חיותו, לא תשקיע אותו. ובמימי הדעת של התורה, התוצאה היא הרת אסון. מי מדבר על העובדה שהיום במערכות החינוך הכלליות, אנחנו כולנו הרי רואים וקוראים ושומעים ומתחלחלים שיש אלפי תוכניות לימוד ממומנות בכסף זר של גורמים שאינם אוהבי ישראל, שמחדירים לתודעה של הילדים הרכים שלנו את כל הרעל וההרס של התרבות המערבית, התרבות הקלוקלת, הפרוגרסיבי וכיוצא בזה. אין לנו פתרון אחר, אין לנו דרך אחרת, רק לשוב הביתה לחינוך התורני ואז נראה נחת. הילדים שלו. רב, אני רוצה לחזור לאותם הדברים שאומרת אותה אימא, שבעצם הילד שלה מסתובב בחברה רעה, ובגלל זה הוא עשה את זה. אז מה אומרים להורים בינינו ששומעים עכשיו שהילד שלהם ככה מסתובב בחברה רעה? מה אפשר לעשות לפי ההלכה? ההורים יקרים, קודם כל מניעה. גדלו את בניכם, גדלו את בנותיכם בחברה טובה. אדם צריך לפעמים לקחת ממש, לקחת את מקלו ותרמילו, ולברוח ממקום של חברה רעה. כך כותב הרי הרמב״ם, דרכו של אדם להיות נמשך אחר בני מדינתו. הרמב״ם מדבר על אדם, אדם מגובש, אדם שלם, אפילו אדם גדול, מושפע בהחלט ממי שבסביבתו. ולכן, כמובן, צריך להתייעץ עם רב מוסמך ובקיא בסוגיות הללו שנוגעות לציפור הנפש. לפעמים אין ברירה. אם אתה רואה שהילדים שלך מתרועים בחברה רעה, קום וברח, קרב אותם לחברה טובה. הושיבו את ילדיכם בין ברכי תלמידי חכמים. מובטח לכם, הרי עושר בזה ובבא. ואם חלילה וחס כבר רואים ניצנים גם של התקרבות לחברה רעה, צריך בהחלט לבדוק היטב באיזו צורה ולהתייעץ בצורה נכונה, איך... בעזרת השם, לשמור על הילדים שלנו, כי באמת הרחוב מסוכן, באמת הרחוב מפתה, והיום לא צריך לחכות הרבה. הקלקולים לצערנו הם כל כך מהירים, שאין ברירה להיות תמיד עם יד על הדופק. הרבה תשומת לב לילדים, הרבה אהבה, גם לזכור את זה, לפעמים הם מחפשים ורואים בשדות זרים לקבל אהבה ותשומת לב. תנו להם הרבה בבית, הרבה אהבה וחום ותשומת לב, ובעזרת השם תהיו מובטחים שכל ילדיכם, וגם ילדינו בעזרת השם, יהיו זרע ברך השם. תודה רבה הרב, כמה חשוב uh, הדברים האלה, דברים מאוד מאוד חשובים, אז uh, קחו לתשומת לבכם, תודה רבה על, על זה הרב. ונחזור לזירה הפוליטית ששם כרגיל לא משעמם אף פעם. שתי הוועדות המיוחדות לקידור חוקי בן גביר ודרעי התכנסו השבוע לאחר שהקמתן אושרה במליאת הכנסת. ועדת דרעי קובעת כי למרות שהוא אשם בפלילים, יוכל לכהן כשר uh, בממשלה. ההתעסקות בזה ממשיכה הרב. תרשה לי אולי לא להתייחס ודווקא לגופו של אדם, הרי כל מי שמכיר את הסוגיה גם ברמה המשפטית, מבין שנעשה פה עוול ממושך לאדם יקר שכל כך מסר ומוסר עצמו למען עם ישראל, לאדם שנבחר בבחירות דמוקרטיות על ידי 400 אלף מצביעי ש"ס, ולא רק זה, גם מעל שניים וחצי מיליון המצביעים של המפלגות האחרות של גוש הימין, שרוצים וסומכים עליו ורוצים שיהיה שר, ובעצם מביעים הבעת אי אמון במערכת המשפט. שלא לדבר שמערכת המשפט גופה טענה שהוא היה פסיבי בכל גם היועץ המשפטי, הרי אמר שההר הוליד עכברון, לא הוליד אפילו עכברון. אז מה לעשות, כך נראית צביעות במיטבה. או שאתם סומכים על מערכת המשפט, או שלא. בהמשך לשעתך לגבי רבי אריה דרעי, <laughs> יש פה עוול שזועק לשמיים. קודם כל מדובר פה על עבירת מס, שגם השופט קבע. שהוא היה פסיבי בסיפור הזה, וזה נעשה בתום לב. הוא מצידו הציע את העסקת טיעון רק כדי לחסוך מעצמו את כל העוגמת נפש והרדיפה הבלתי פוסקת. אפילו היועץ המשפטי לממשלה בכבודו בעצמו הרי התבטא שההר להוליד לא אפילו עכברון. אז אני לא מבין את הציבור הזה, את הצד המסוים הזה, שזועק מערה וזועק חמאס. ממה נפשך? אם אתם סומכים על מערכת המשפט, קחו את פסקיהם עד הסוף. בפרט ששורת משפטנים וגם כל דרדק מבין בחוק עצמו, שאותו הם מציבים לראווה, שאין שום בעיה לאריה דרעי לכהן כשר. בואו לא נשכח את 400 אלף איש, מצביעי ש"ס, שרוצים אותו כשר, רוצים שימשיך את המהפכה הגדולה, התורנית, הרוחנית, והחמלה הגדולה לעניים ולנזקקים, ושלא לדבר על כל גוש הימין שחפץ ביקרו. ולכן, אני חושב שכאן המקום באמת להגיד, רבותיי, תהיו ענייניים, ענייניים, זו לא מילה אה, שקשה לעכל אותה, ענייניות. כן, הרב, אז גם, ה, גם המפכ"ל אה, יעקב שבתאי הגיע לאותו דיון אה, אה, הוועד, של הוועדות ועל העברת הסמכויות של המשטרה לחבר הכנסת איתמר אה, בן גביר, שככל הנראה אה, יחלישו את כוחו והתעמת עם השר המיועד לביטחון אה, לאומי. הוועדה הזו שהיא עוסקת בעצם בהצעת חוק לתיקון פקודת המשטרה שמטרתה העברת סמכויות מהמפכ"ל לשר המיועד לביטחון לאומי, תמר בן גביר, האחרון, הציג בפני הוועדה את הצעת החוק ואמר כי אין מדינה דמוקרטית שהשר לא קובע בה את המדיניות. אני רוצה להודות למפכ"ל שהגיע, הוא מודה לו שם וכו', אבל הגיע הזמן שבעצם השר המיועד והמדיניות היא זאתי שתחליט והיה שם דיון מאוד מאוד אה, אה, כואב, הוא נכנס בו והוא נכנס בו, היה שם ככה מול המצלמות, אבל הרב מה המשטרה בעצם, מה מקומה, כבר דיברנו על מדינת הלכה והכל, אז מה מקומה של המשטרה באמת במדינת הלכה? אולי תתפלא, אבל מדינת הלכה גם זקוקה למשטרה, בהחלט. ואסביר? הרי התורה אומרת, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, חומש דברים, פרשת שופטים, הפסוק הראשון. אומר רש"י, מה תפקידם של שוטרים במערכת? הדיינים פוסקים את הדין, נניח... פלוני חייב, פלוני צריך לשלם לאלמוני, פלוני צריך להימנע מלעשות פעולה פלונית שעלולה לפגוע באימי, אבל מה לעשות, אלמלא מוראה של מלכות, איש זאת לא חיים בלאו, איך אומרים מדרשתן חומה? אחרי שהדיין פוסק את הדין, מישהו צריך לבצע אותו. מי שמתמהמה הנידון לשלם למשל, או שהוא לא מונע את עצמו ממה שבית הדין גזר עליו, צריכים את השוטרים שהם יפעילו את סמכותם ויאכפו למעשה את פסק הדין. היה להם עוד תפקיד מעניין, הרמב״ם בהלכות סנהדרין כותב שהשוטרים היו מלווים את בית הדין ופועלים מסמכותם, שהם היו עוברים בין החנויות, תקשיב טוב, לא משרד העבודה והרווחה, אלא בית הדין והשוטרים היו מסתובבים בין החנויות. מה, מה הם חיפשו שם? לא לחפש מיסים, אלא רוצים לבדוק האם המשקלות, המאזניים, הם באמת מאזניים שהן שוקלות נכון, שאין חלילה שום עוול במשפט, במידה ובמשורה, כלי המדידה מודדים נכון, זה היה התפקיד של השוטרים. למשל הרמב״ם כותב בהלכות יום טוב, שהשוטרים היה להם עוד תפקיד. הרי ידוע שהגמרא אומרת מסכת קידושין, פ׳ א', סקבד לשתה רגלה, מה הכוונה? ימי החגים שאנשים שותים, ואוכלים, ושמחים, ומתערבבים קצת, זה יכול להביא תקלות הלכתיות של חוסר צניעות וכולי. אז תפקיד השוטרים היה לעמוד בגנים ובפרדסים, שים לב, והם משגיחים שלא יבואו לידי קלות ראש, לידי רובייה. מדובר בצדיקים, קדושי עליון, אבל בכל אופן, האווירה הקלילה עלולה ליצור כל מיני בעיות. הנה כי כן, צריכים משטרה במדינה יהודית, רק מה, חשוב שהמשטרה תפעל מכוח בית הדין, ולפי הסמכות שניתן להם בבית הדין, כדי לשמור על הסדר הציבורי, כדי להציל עשוק מיד עושקו, וכדי לבצע הלכה למעשה את פסקי הדין של בית הדין. כן, עוד השבוע מקרה קצת מביך הרב לצה"ל, כשנערה בת 15 בג'נין הורתע ככל הנראה מי יש צה"ל, כך עולה מתחקיר ראשוני שפורסם השבוע. על פי התחקיר קיימת סבירות גבוהה שלוחם כוחות הביטחון ירה בשוגג באותה נערה. מדובר צה"ל נמסר כי ככל הנראה, כמו שאמרנו, בת ה-15 הייתה על גג אחד הבתים בקרבת החמושים כשנפגעה מירי והיא נורתה בשל טעות בזיהוי. עוד הדגישו כי לא נעשה ירי מכוון אל עבר בלתי מעורבים. גורם צבאי טען כי עמדה ליד מחבל שפתח באש. על פי הגורם, אחד הלוחמים זיהה שתי דמויות על הגג, שאחת מהן הייתה חמושה. הדמות החשודה פתחה באש לעבר הלוחמים והחיה לשיבש. בצה"ל טמאים על כך שהנערה עמדה ליד החמוש ותוהים מדוע הייתה על הגג בזמן חילופי ירי. מצה״ל נמסר במסגרת פעילות למעצר מבוקשים במרחב העיר ג'נין, כוחות הביטחון עצרו שלושה מבוקשים החשודים במעורבות בפעילות טרור. במהלך הפעילות מספר חשודים השליכו מטענים וירו ירי מסיבי ומדויק לעבר הכוחות שירו לעבר חמושים שזו במרחב, אין נפגעים לכוחותינו. אז הרב, יש פה הרבה דיבור על זה והרבה מבוכה ככה לצה״ל על ש... על המקרה המצער הזה לכאורה. והרב, זה נכון שיש סוגיה כזאת בגמרא, לא? אין דבר שלא מופיע בתורה. מסכת סנדרין דף ע"ח עמוד ב', הנה זה המקור. יש משנה, התכוון להרוג את הבהמה והרג את האדם. צייד, רוצה נניח, רדף אחרי צבי, כשהיא לא הייתה עוד חיה מוגנת, ופגע באדם. מה הדין שלו? ויש שם משנה שלמה שדנה במקרה של טעויות בזיהוי, אשר בשלהם נוצרו כאלו תקלות מצערות. המשנה למעשה שם מביאה את דעת רבנן ודעת רבי שמעון שפוטר. ומי שעשה דבר בחוסר כוונה, התלמוד גם דן באיזה הקשר, היכן תהיה לזה השלכה מעשית, הרמב״ם באמת פוסק כרבי שמעון, שכדי להיות חייב, מה הכוונה חייב על פי סנהדרין ולהיהרג עם עדים והתראה כמובן על ידי סנהדרין, צריך שהרוצח תהיה לו כוונה, על זה למדו מהפסוק וערב לו לא, וקם עליו, הוא צריך לכוון להרוג את האיש הספציפי הזה, אבל אם נעשתה טעות בזיהוי, זה איכשהו מקל את עונשו. אני כמובן לא מתכוון לרגע, וגם אתה לא יודע להשוות בין המקרים, רק שאלת אותי אם יש דבר מעין זה, אכן יש. תראו, כמו שאמרתי בסנהדרין, אה, דף פא עמוד ב', וברמב״ם בהלכות רוצח. שם פרק ד' הלכה א', הרמב״ם מדבר על זה. לשאלתך, תראה, במקרה הזה, כאמור, זה אחד הדברים הרי הכי כואבים, והכי קשים, והכי אה, אכזריים במלחמה הנוראה שלנו מול האויבים הקשים שנלחמים לעומתנו. עומד חייל, מסכן, רואה הוא אמר, אני ראיתי כוונות מכוונות אלינו. עם ציוד ראיית לילה, לא ראיתי בכלל פרצוף שלא שייך, של בלתי מעורב, והם יורים, אז אני חייב להשיב אש. באופן הזה בוודאי שאין ספק שהחייל פעל כהלכה. אני עוד לא דיברתי מה עושה נה ב-16, על גג שבו יש חמושים שיורים ומתווכים את חיילינו האיכרים, אז כמובן לא צריך להתייחס לכל הצעקות והצרחות, טוב לעשות אכן תחקיר. רק בגלל מטרה אחת, נקד, כדי שאתה יודע, אויבינו לצערנו מנצחים אותנו בזירה התקשורתית, כדאי שיעשה תחקיר מקיף לגלות היטב את נבלותם של הללו שעמדו על הגג, ודמה של אותה נערה, גם אם נניח הייתה נקיית כפיים, בראשם. תודה רבה על שהחכמנו, אני עצמי החכמתי עכשיו מאוד מה, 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 מהנקודה הזאתי. נקודה מאוד מעניינת. ולסיום, עימות סוער באולפן הרב השבוע, חברת הכנסת יוליה מלינובסקי מישראל ביתנו התאמתה עם המגיש, ינון מגל, במסגרת תוכניתו היומית ברדיו 103FM, לאחר שכינה אותה מתבוללת. הכל החל בציוץ שפרסמה מלינובסקי, בו כתבה עזמי בשער האוד ב-2006, החל לקדם רעיון לפיו צריך לבטל או לשנות את חוק השבות. והוא עשה זאת מטעמיו, לכולנו ברור מי זה, הוא לא ציוני בלשון המעטה. ביבי סמוטריץ' וכל החבורה שנוגעת לאבן היסוד של מדינת ישראל ממטרות אחרות, התוצאה תהיה אותה תוצאה, ערבים לא יכולים לעלות וחוק השבות הוא לא חוק שוויוני, אבל כולנו מקבלים את זה כי אנחנו ציונים, מי שרוצה לרוקן מתוכן את חוק השבות הוא פוסט-ציוני. הרב, היה שם חילופי דברים לא, שלא נעלה אותם כאן, אבל על מה כל המהומה? מה, מה זה חוק השבות בכלל? אולי אחד הדברים שהכי הכי כואבים ופוגעים ממש בבשר החי של מדינתנו הקטנה, זה הנושא הזה. הרי זו מדינת היהודים היחידה, היחידה בתבל. ולצערנו, גורמים מתוכנו, מהרסייך ומחרייך, ממך יצאו, לא רוצים לשמור על ההגדרה של המדינה הזו כמדינה יהודית. אגב, הם תמיד גם ידאגו להוסיף את המילה ודמוקרטית. מה שקורה היום בחוץ, אתה לא רואה שהם כל כך מכבדים את הדמוקרטיה ואת ההכרעה של רוב העם, אבל לענייננו, קודם כל, אנחנו יודעים היטב, בטח הצופים העיקריים שלנו, שיהודי, יש אך ורק דרך אחת להיות יהודי, להיות בן לאם יהודייה. מי שנולד לאם יהודייה, כדת וכדין, הוא יהודי גמור. מי שלא, יש לו דרך של גרות, הוא יכול להתגייר, וכמובן, כאן צריך לעשות את הגרות כהלכה. חוק השבות שנחקק אז, בזמנו, האמת, כן. עשו טובה, ואכן כתבו שיהודי הוא בין להם יהודייה שלא המיר את דתו, והוסיפו, הוא מי שהתגייר. כאן גם יש איזה עקב אכילס גדול, שלא הוסיפו את המילה כהלכה. היום זה באמת התפקיד שמוטל על הנציגים שלנו, ומדברים על זה, ולא צריך לפחד ולא להסס. תלמדו מהקואליציה הקודמת להוסיף את המילה כהלכה. למה? כי כשכתוב, הוא מי שהתגייר... כאן יש לכל אחד מקום להוסיף. האם להוסיף גם את גירות הדמה והצחוק והבדיחה של הרפורמים למשל, וכל כיוצא בזה. עכשיו תקשיב, דבר שמאוד מאוד מאוד כואב. חוק השבות למעשה הורחב. נוסף שם סעיף, אני מדבר איתך לפני 50 שנה, שגם מי שהוא נכד, נכד לאב יהודי, לא משנה שאימא שלו גויה והוא גוי למהדרין, הוא גם זכאי להיכנס לארץ מכוח חוק השבות. מה זה יצר? זה יצר בוקה ומבולקה. עכשיו קצת פשפשתי בשורשים של החוק הזה. נדהמתי. מה המקור? איזה מקור? מה האסמכתה? למה שניתן לנכד, לאם, לאב יהודי, גם אם הוא גוי גמור, להיכנס לארץ? כי הנאצים, יימח שמם וזכרם, הם כן. הרי הם דאגו להזכיר ליהודים שכבר דורות שכחו מיהדותם, שהם קשורים ליהדות, והעסיקו גנאולוגים שממש הלכו ו... תפסו את כל המתבוללים, לא עזר להם שום דבר, הרגו אותם ורצחו וטבחו בהם. אז אם הם בעיני הנאצים הם נחשבים יהודים, למה אנחנו לא? אתה מבין את העיוות? אז נניח שהמטרה הייתה בתחילת אה, אה, שנותיה של המדינה להציל יהודי שנרדף בשל ילדותו, היום זה כבר שקוף, אני אומר את הדברים למצלמה, הדברים דוכים ומנוסים. לצערנו, מאז העלייה הגדולה בברית המועצות, שהביאה איתה באמת עלייה מבורכת של יהודים כשרים כדת וכדין, אבל נוספו עליהם ערב רב גדול של גויים, גויים גמורים על פי ההלכה, שעלו מכוח חוק השבות. עכשיו, בשנים האחרונות, דקל המצב נהיה עוד יותר גרוע. יש תחקיר שעשה <laughs> עיתונאי, לא רוצה להזכיר את שמו, לא חובב יהדות בשום צורה שהיא. הוא אומר שבשנת 2000, למעלה מ-74 אחוזים, מהעולים הם גויים גמורים, תבין, אני מאמין כבר שאפילו הנכד כבר לא משחק פה תפקיד, כבר לא צריך אפילו נכד של יהודי. יש תעשייה גדולה של זיופים פיקטיביים, והיא מכניסה פה גויים מהדלת הקדמית. יותר מזה, עכשיו בשנה האחרונה, במלחמה בין רוסיה לאוקראינה, הגיעו מרוסיה הרבה עולים שברחו מאימת המלחמה, אין לי מושג מה כי היה שם, אוקראינה מול רוסיה, על כל פנים, הם באו לפה, קיבלו דרכון, ועשו סיבוב וחזרו. סל קליטה ודרכון, בקיצור עובדים עלינו בע אני מבין את הזעקותיה של מלינובסקי, הם מאבדים את האלקטורט שלהם, צריך להסיר את המסלול מעל פניה. היא וה... וראש המפלגה שלה, לא מעניינת אותם פה מדינת היהודים לצערנו. ראינו את ההתנהלות שלהם בשנים, בשנה וחצי האחרונות. צריך באמת לעמוד בכל תוקף בשער הכניסה לארץ הקודש. זה לא רק עניין יהודי הלכתי, זה עניין קיומי, כי לעלייה הזו, שאיננה מבורכת לצערנו, עלייה של גויים גמורים, זה מביא אנטישמיות, מביא אלימות, מביא לצערנו חנויות של דברים שלא רוצה להזכיר, שפורחות וצצות במובן ההפוך של המילה, בתחת כל עץ רענן. יש לכך, ברוך השם, עכשיו תמימות דעים גדולה, שצריך דווקא עכשיו, ניתן לנו הזדמנות שאחרי, שבחסדי שמיים יש לנו באמת גוש שהוא אמוני, של אנשים טובים, כמו הכתב שהזכרת, ינון מגל, שאפילו איננו חובש כיפה, אבל איך... כן, אבל הוא אומר את האמת הצרופה שבוערת בלב כל יהודי. כל יהודי באמת רוצה פה, ובצדק, המדינה הקטנה הזו, שכל אומות העולם לוקשים לא עליה עיניים, שתהיה פח השמן הטהור. זה לא קשה, צריך להפעיל את מה שצריך להפעיל, כדי שכאן יהיו רק יהודים מבטן ומלידה, או גרים גמורים, על פי ההלכה, והפוך, נקבל אותם באהבה, שהרי התורה אומרת, ואהבתם את הגר. כן, אז זה מה שהיה לנו השבוע. הרב, תודה רבה על הדברים הנוקבים הללו. זה דברים uh, שמצד אחד, באמת uh, לשים uh, תשומת לב uh, לדברים האלה, לא לפחד ממדינת הלכה כמובן, ובאמת uh, לשים לב לדברים, אבל גם uh, גרם לנו להתחזק, אז uh, תודה רבה הרב על הכול. בשמחה. Uh, תודה רבה גם לכם, הצופים בבית, שהייתם איתנו בעוד תוכנית של מבט אחר. אנחנו נהיה פה uh, גם בשבוע הבא ביום חמישי, בשעה שבע בערב, שתהיה לכם שבת שלום.